ראה הקדוש ברוך הוא שדור עקבתא דמשיחא, התפרץ הטומאה, לא למ"ט שערי טומאה שהיה למשה רבנו, אלא לנון שערי טומאה. מי יוציא אותם? מי יכול? רבי שמעון בר יוחאי והזוהר זה לא בשביל הדור שלו, מיועד על הדור שלנו, לנו. מפורש אומר רבי שמעון בר יוחאי, קברתי את זה לסוף הימים, וזה יהיה תיבת נוח לכל אלה שירצו להינצל מהמבול השוטף בחוץ. שיהיה מבול של צרות, של איסורים, של בעיות. ירדנו ויש ירידת הדורות, לכן אנחנו צריכים סם מעורר. והסם המעורר הזה, התרופת פלא הזאת, נמצאת בזוהר הקדוש. לכן נתגלה הספר דווקא בדורות האחרונים. מתנת שמיים לדור האחרון. עיקר עליית משה רבנו למרום זה היה להביא את תורתו של רבי שמעון בר יוחאי, כי זה פנימיות התורה, זה העיקר. רבי שמעון בר יוחאי הצטער בצער הנערה בשביל לתקן את הנשמות של דור המשיח, וכבר לתקן את הנשמות בשורש, שתבוא הנשמה בתוך הגוף, הגוף יהיה לו קשה מאוד לעמוד באותם הניסיונות הקשים והנוראים, בפרט ניסיון הצניעות, ניסיון הקדושה, ניסיון עריות. מי יכול לעמוד? לא די שתיקן את הנשמות של עקבות הנשאה, אלא חיבר להם טובה, זה תיקוני הזוהר. כשאדם לומד בתיקונים האלה, המבול של מה שקורה בדור עקבות הנשאה לא נוגע. ידוע שכוחו של רבי שמעון הוא כוח עצום ביותר. והכוח שמי שלומד את התורה של רבי שמעון בר יוחאי זה כוח גדול שאין לזה שני. ידוע מה שרבי שמעון גם אומר, שבאחרית הימים לפני שהמשיח יבוא, התורה הזאת של הנסתר, היא תהיה שקורה בפה של כל אחד. התורה הזאת היא תביא את הגאולה, היא תקרב את הגאולה. אין דבר בדור הזה יותר גדול מללמוד את הזוהר הקדוש. אותם הנשמות שזכו להיות שם בחיבור ספר הזוהר, עסקו בו אז, וגם אותם הנשמות העומדות לרדת לעולם הזה, להתלבש בגוף, מה שזה היום אנחנו. כולם יתעסקו וילמדו בספר הזוהר וישכילו בו לעבוד ולדעת את השם. אתה יודע מה יש שכרם, אומר רשב"י? שהם ככוכבים העליונים שיהיו קיימים לעולם ולעולמי עולמים. כשאדם לומד את הזוהר למטה, מאיר עליו אור, לא מעל מעדן, אור בעל עוצמה אדירה, וזה מתקן אותו תיקון גדול בעצמו. כשאדם לומד זוהר הקדוש, מהלימוד שלו נברא מלאך. מגן עליו, מסובב אותו, שאף אחד לא יכול להזיק אותו. לא רק בעולם הזה, הוא הולך איתו גם בעולם הבא. כי אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני לקחתי את הזוהר הקדוש, שיתפתי בחיבור הזה את קודש הבריך ושכינתה, שהיה יורד בעצמו לישיבת רבי שמעון. הבאתי אהבות, הבאתי משה רעיה מהם לה, הבאתי נשמות הצדיקים, כולם שותפים בחיבור הזה. כך הבטיח נשמת הרעיה מהמנה, משה רבנו לרבי שמעון בר יוחאי. בזכות הלימוד של ספר הזוהר הקדוש, נצא מן הגלות ברחמים. בספר שני לוחות הברית, הנה מבואר מכאן שחיבור הזוהר היה עתיד להיות גנוז, עד שיבוא הדור האחרון בסוף הימים. ובזכות העוסקים יבוא המשיח. זה החיבור שלך, יצאו בני ישראל מן הגלות ברחמים. רבי שמעון אומר, יכול אני לפתור את העולם מן הדין. רבי שמעון אומר, בכוח שלי, בכוח של התורה, יכול לפתור את העולם מן הדין. באחד אומר, תשמע, אני, אם אני לא מבין כלום, אז מה תועלת בקריאה? זה לא נכון הטענה. זה גורי הארי, זה החידה, זה הפלא יועץ, זה דגל מחנה אפרים, רבי חיים פלאצ'י, רבי עובדיה הלדאי, הבשוט, יזכיר עבדי, כולם באחד. אפילו כשהקורא לא מבין כלל את אשר הוא מוציא מפיו, הקדושה העליונה התמונה בבינים של ספר הזוהר הקדוש פועלת בקורא אותם את פעולתה וזוכה לכל המעלות. סגולה לפרנסה בזוהר הקדוש, סגולה לישוע בזוהר הקדוש. בן אדם חס ושלום שדימה את עצמו, שיש לו מחשבות לא טובות ופגם בנפש שלו, אפילו שלא מבינים מה כתוב בזוהר הקדוש. מספיק לאדם לקרוא את הזוהר הקדוש, זה מזכך את הנפש שלו. אבל מי שאינו מבין, מאיר אור רב לנפשו, שלימוד זוהר בגרסה יתקן בשעה אחת, שלא יעשה חודש שלם בלימוד מגילות התורה. קדש את הנשמה ומטהר את הגוף, מזכך את האוויר של העולם, ממתק דינים וחבלי משיח. הזוהר הקדוש מבטא כל הגזרות, זוכה, מטהר ולקדש את נשמתו, ומזכך מכל סיג ופגם עד שמרפאה ממש, מרחיק מעצמו כל המקטרגים ועץ הרע, ישמור ממקרים רעים בעולם הזה ובעולם הבא, ינצל מתאוות רעות ומידות רעות,
הרי הוא כהוגה את השם שיש בכוחו לעשות ניסים, נזכה לחזות בנועם השם, והופך לאבן אל לב מאיר ומבין, זוכה להביד את לימודו ולימודו מתקיים בידו. גם אמרתי לכם שזה עוזר הרבה לעילוי נשמת הנפטרים. אם תיכנסו יום יום לתיבה המבול לשלוט עליכם, העיקר המדורה ועיקר העניין של רבי שמעון בר יוחאי זה לימוד הזוהר. יום יום צריך האדם להיכנס לתיבת נוח. התיקון של כל הנשמות תלוי בלימוד הזוהר. הגאולה, חבר'ה משיעה מתמתקים. התורה הזאת היא תביא את הגאולה, היא תקרב את הגאולה. ובזכות העוסקים יבוא המשיעה. Yeah.